טסתי לפרו עם החברה שלי לעיר בשם ורז, שם הרבה מאוד ישראלים יוצאים לטרקים מאוד מפורסמים שמגיעים לגובה של מעל 5,000 מטר. התחלנו להרגיש כל מיני תסמינים של החוסר חמצן, שהוא השפיע גם על המון דברים אחרים. ולמעשה אחרי 3 ימים אמרתי לכל החבר'ה שאנחנו רוצים להפסיק את הטרק עכשיו, כי הבנו שמשהו לא בסדר. באמת שנינו אוהבים נורא לטייל, וזה צורך שקיים בשוק, כי אין שום דבר שמטפל או מונע את המחלת גבהים. והגענו למצב שאנחנו רוצים לנטר תסמינים של מחלת גבהים עוד לפני שהיא מתפרצת. אין שום דבר שלמעשה מונע את מחלת הגבהים. חוץ מתרופות שיש בהן המון תופעות לוואי, ולכן הרבה מאוד מטפסים לא לוקחים אותם, אין שום דבר שמטריע למשתמש, מתי הוא צריך לעצור, מתי הוא צריך להמשיך. התסמינים של מחלת גבהים הם נפיחות בגפיים, שאנחנו מודדים ספציפית בידיים, קצב נשימה, קצב לב וסטורציה. אנחנו מודדים את זה באמצעות 3 חיישנים. האתגרים הגדולים שלנו היה בעיקר איך לשלב את הכל, איך לשלב את החיישנים עם הבקר, איך אחרי זה להוציא את זה ובעצם לעשות משהו שהוא באמת לביש ולא מפריע למשתמש לטפס בעצם. אין ספק שהחממה של אפקה ויחד עם כל הכלים שלמדנו כאן בתואר אפשרו לנו באמת להוציא פרויקט יפה לפועל. אם אני מבין שהמוצר שלי הצליח באמת להציל חיים בשטח, תחושת סיפוק שלי ענקית, וואלה היה שווה ללמוד כל התואר בשביל רגע כזה.